קובי נחשון, אני חוקר פה במכון למדעי הקרקע והמים, מתעסק בעיקר ב... אוהב לעסוק בעניינים שקשורים להמלכת קרקעות, תנועת מלכים בקרקע, שקיעה של מלכים על פני הקרקע, תהליכים של עיבוד קרקע, לבליה, להידוק ולהמלכה. מחקרים שהם מאוד בסיסיים, להבין בדיוק איך, מה התהליכים הפיזיקליים, למה המלח הולך לפה ולא לשם, למה הוא שוקע בנקבובים כאלה ולא אחרים. יש דברים יותר אפליקטיביים, כמו בחינה של כל מיני חומרים לטיוב הקרקע, בחינה של איזה פולימר למניעה של סחף קרקע בסודות חקלאיים. עוד איזה פרויקט שמתחיל עכשיו על שימור, איסוף ושימור מי גגות מהבניינים שלנו, ומחזור של המים האלה והחדרה שלהם למי התהום. וייט, ואני סטודנטית לדוקטורט במעבדה של אורי נחשון. המחקר שלי עוסק בהשפעה של עידוק התכונות הפיזיקליות של הקרקע. התואר הראשון עשיתי בפקולטה לחקלאות בקרקע ומים, תואר שני באיכות סביבה ומשאבי טבע בחקלאות, גם בפקולטה לחקלאות ופה בוולקני. ועכשיו בדוקטורט החלטתי להמשיך בוולקני, תחום טיפה שונה, אבל עדיין בקרקע ומים. העידוק קרקעות, הנושא, הוא בעצם ממש חשוב, כי בחקלאות המודרנית יש תנועה אינטנסיבית של כלים חקלאיים על השדות, מה שמוביל בעצם לעידוק שלהם, ועידוק זה אחת הסיבות העיקריות להרס קרקעות ולסחף שלהם ולהידלדלות קרקעות, שזה ממש משל חשוב כמובן. במהלך היום-יום אני מגיעה כאן למעבדה, אנחנו לפעמים עושים תסריקות, לפעמים מריצים ממש ניסויים במעבדה. וחוץ מזה ממש נחמד פה במכון עם האנשים והחוקרים והאווירה הכללית. וכמובן, הנושאים היישומיים של המכון, של וולקני בכלל, זה ממש נחמד.